ויקה, אני אמא של שני, ילדה בת 6, נמצאת שנה רביעית שלה כבר בגן הזה. אנחנו מדברים על הגן השיקומי בירושלים. וכשמו ככה הגן הוא באמת משקם את הילדים, פגועים עם בעיות מוטוריות או שפתיות, לא ניכנס לזה עכשיו לגבי כלל הילדים. שני פגועה עם CP, שיתוק מוחין בעברית. כאשר בפועל שני לא הולכת, לא יושבת ולא מדברת. השהות של שני בגן וכל הטיפולים למעשה מאפשרים לה להתנייד, היא משתמשת בכיסא ממונה. כל הנושא של תקשורת, של מחשבים שהם מדברים איתה ביחד ובמקומה, ודברים חדישים כאלה או אחרים שמשתמשים בהם בגן, מאפשרים לשני תפקוד סביר, תפקוד מקסימלי במצבה, ברמה החברתית, ברמת היום-יום. את רוצה שאנחנו ננסה להוסיף עכשיו את המילה סרט ללוח שלך? איש עם המצלמה הקטנה או את המצלמה הגדולה כמו של אבי? הגדולה? אוקיי, הגדולה. את זה בכל זאת, הבנתי. אז בואי, אני אבחר. אז מה אבי עושה עכשיו? לא כאן. לצלם. נכון, אבי מצלם סרט. על מי? עליי? נכון, הסרט עלייך. אבי מצלם סרט עלייך. מה את אוהבת לעשות בבית? רכיבה על סוסים. על העבודה עם שני, קודם כל זה היה שהיא תדע לשבת כמו שצריך. שתדע לשבת ישר, ושתצליח לרכז את הגוף שלה באמצע, כי שני עובדת המון לצדדים, אוקיי? כל התנועות שלה הן לצדדים, וזה היה לרכז אותה לאמצע, לרכז את הגב, לרכז את הידיים, שהם יהיו באותו מקום. אנחנו עובדים על גם, על עבודת הידיים, שהידיים יעבדו ביחד, אוקיי? שלא יד אחת תלך לשם ויד אחת תלך לשם, אלא שהידיים ילכו ביחד לצדדים, שהידיים ילכו ביחד אחורה, קדימה, אחורה. אוקיי, בוא נעביר את הרגל לצד השיעור. תעבירי אותו. תעבירי לי ואני אעזור לך. עוד. את שמחה להיות למעלה? כן, נכון. ואין ביתו. שלוש, נכון. אז תיסי קדימה שיהיה לנו מקום. מי זאת פה? שני. ומי עוד? כמה יש שמש? שתיים. אז תיסי שתיים. יפה מאוד. שתי נמלים. בבקשה? טוב, יאללה. עכשיו הוא נפל בשתיים והוא נפל טוב, נכון? והוא הלך לישון, גם אני הולכת לישון. כן, היא נורא יפה, כן. את רוצה ללכת לכיתה, כן, שם? את צריכה לבחור תנועה שבאמצע השיעור נעשה את התנועה שלך. מה את רוצה לעשות? איזה תנועה? ככה? איזה תנועות שאני בחרה? עקה על ברך, עקה על ברך, אבל השתגנועה של שני זה עם יד אחת. עם יד אחת! בואו! היה נופלת! היה! אתי! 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 את
לא נורא. הנה, רגע רואה. שימי עם הכף, עם הכף, תראי, עם הכף, תמלאי עם הכף, הנה, הופ, הופ, את רוצה עם זה, כל הכבוד, הנה, הנה שני, מה את רוצה? תראי שלום למצלמה, תעשי לה ביי ביי, את אוהבת? אוי, מתוקה, אנחנו נרקוד כולם, יש לנו סיבות רגע, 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 רג